הסיפור הוא סיפור בעצם אישי משפחתי, נקרא לזה מאוד מצומצם. ועכשיו אנחנו רגע לפני שזה הופך להיות סיפור לאומי. זאת אומרת, יש פה אירוע שהוא אירוע לא פשוט מבחינת מה שקורה בו, ואנשים עושים מעשים נוראים. האיש המדובר משתף את כל ישראל, ועכשיו הסיפור יהפוך להיות סיפור לאומי טרגי. אז אנחנו נמצאים בספר שופטים פרק כ', בסדר? היום נסיים את הסיפור, ובשבוע הבא בעזרת השם ננתח את הדברים לעומק. רק היום נסיים להבין מה קרה. אז בפרק כ' בספר שופטים מופיע כאן. ויצאו כל בני ישראל, יש פה דגש על העניין שכל בני ישראל שותפים. ותקהל העדה. התקהלות זאת אומרת שאנשים שותפים באופן משמעותי. הם ממש מרגישים קהל אחד. כאיש אחד. זאת אומרת, הדגש פה הוא על החיבור בין האנשים. למדן ועד באר שבע, וארץ הגלעד, אל אדוני המצפה. זאת אומרת, הם נמצאים באזור בנימין, זה המיקום הגיאוגרפי, כולם מתקבצים למקום. עכשיו, אנחנו יודעים ששבט בנימין עשה, אנשים מתוך השבט בנימין עשו את הדברים הנוראים, ולכן הם מתקבצים באופן פשוט ליד המקום. וזה ברור שזה רמז למה שהולך לקרות, כי אם אתה הולך בכמויות סביב מקום מסוים, אז כולם מבינים מה הולך לקרות. והתייצבו פינות כל העם, תראו מה זה, איזה חבורה מאוגדת. כל שבטי ישראל, בקהל עם האלוהים, 400,000 איש רגלי שולף חרב. זאת אומרת, העמידה של 400,000 איש, כמעט 500,000 בני אדם, היא עם חרבות וכלי מלחמה, והם כולם עומדים אל מול שבט בנימין. עכשיו, כולם יודעים שספר שופטים מאופיין בזה, שכמו שדיברנו, באים מהם אין מלך בישראל, איש ישר בן יעשה, ושעם ישראל מפורד לחלוטין. עד כדי שדבורה בשיר המפורסם שלה היא מבקרת חלק מהשבטים שהם לא באים בעזרת שבטים אחרים, למה ישבת בין המשפטיים וכל מיני ביטויים כאלה. והנה עכשיו אנחנו רואים באופן הפוך לחלוטין, שיש אחווה מאוד מאוד גדולה, התקבצות של המון שבטים, של כל פינות העם, של כל עם ישראל, ושהחיבור הזה הוא הולך להיות כנגד שבט אחד. זאת אומרת, כנגד המלחמות שיש להם אל מול פלישתים ואל מול כל עמון, מואב וכל העמים שיש כאן, הם לא התאגדו. כנגד, אחד נגד השני, הם מאוד מאוגדים. זו אולי הנקודה ההתחלתית של הפרק. אז פסוק ג' וישמעו בני בנימין כי עלו בני ישראל למצפה, הם רואים את זה. עכשיו התורה, המקרא מספר מה קורה בתוך שבט בנימין. ואמרו בני ישראל, דברו אחד איתה הרעה הזאת. זה יכול לקרות, איך קרו הדברים הנוראים. ויען האיש הלוי, הנה הוא חוזר שוב, הבן אדם ששלח שחתך את האישה הזאת לחלקים, הוא עכשיו ממשיך ללבות את הסיפור. ויען האיש הלוי, איש האישה נרצחה, ויאמר, הגבעת אשר לבנימין באתי, אני ופילגשי ללון. תראו איך הוא מספר את זה. ויקומו עליי בעלי הגבעה, זה גם נכון, ויסובו עליי את הבית לילה, לכאורה גם נכון, אותי דימו להרוג, ואת פילגשי עינו ותמו. זה מה שהיה? זה לא בדיוק מה שהיה. זאת אומרת, אפשר לומר שזה מה שהיה. אבל תראו איך הוא מדגיש. הוא לא אומר, דפקו על הבית ורצו לאנוס אותי. הוא אומר, אותי דימו להרוג, שזה יכול להיות קרוב לאמת, ואת פילגשי עינו ותמו.
זה קרוב לאמת, אבל הוא לא מספר שהוא הוציא אותה החוצה. כולכן מבינות למה. זה לא סיפור שמפאר אותו. זאת אומרת, הוא מספר סיפור קרוב לאמת, אבל זה לא האמת. עוד פעם, זה קצת מזכיר מה שדיברנו בפעם הקודמת, על כך שהסיפור הוא מייצר המון בושה. כיוון שהוא מייצר המון בושה, אז הוא מספר אותה בכל מיני חלקים. למשל, הוא סיפר להם שהוא הולך לבית האלוקים. הוא לא רוצה לספר שהוא חיפש אחרי הפילגש שלו. יש המון בושה בתוך מה שנעשה. והוא מעדיף לשים עכשיו את עצמו במרכז כמי שניסו להרוג אותו, ולא לומר, פחדתי והתחבאתי ואני הוצאתי את הפילגש במקומי. כולכם מבינות למה. מה הוא עשה? הנה, ואוחז בפילגשים, וענתחיה ואשלחיה בכל שדה נחלת ישראל, כי עשו זימה ונבלה בישראל. זה מה שעשו. הנה כולכם בני ישראל אבו לכם דבר ועיצה הלום. אז הוא אומר, טוב שהתכנסתם, כאילו נניח, הוא בא לשמה 400,000 איש. עושים חצוצרה וכל דברים כאלה, והוא מדבר בפני כולם, עומד באיזה סלע כזה ומדבר, ומשכנע את כולם שנעשתה נבלה נוראה בישראל. ויקום כל העם כאיש אחד. אבל תראו את עם ישראל. זה המקום, בכל ספר השופטים, שעם ישראל מתגלה באחדות מדהימה. הביטויים שהם אחד, הם ביחד, הם קהילה והם עדה, לא מופיעים בכל הספר. הם מופיעים רק בפילגש בגבעה. בפילגש בגבעה פתאום עם ישראל נהפך להיות כאיש אחד בלב אחד. תראו את הביטויים. ויקום כל העם כאיש אחד. אין אפילו מחלוקות שם בתוך הסיפור. לאמור, לא נלך איש לאוהלו. עכשיו רואים שיש פה איזושהי אידיאליות מסוימת, מסירות גדולה. ולא נסור איש לביתו. ועתה זה הדבר שנעשה לגבעה עליה בגורל. נעשה איזשהו גורל ונחליט מה עושים. מה עושים? ולקחנו 10 אנשים למאה, לכל שבטי ישראל, כל 100 בכל שבט, יפרישו 10 אנשים. מה אם השבט הוא 1,000 אנשים, אז הוא צריך לתת לפי 1,000 100 אנשים. כל 1,000 יביאו 100 אנשים. ו100 ל1,000 ו1,000 לרבבה, לקחת צעידה לעם, לעשות לבואם לגבע בנימין. זאת אומרת, יהיו פה אנשים לוחמים, יהיו פה אנשים שיעזרו וכו'. לגבע בנימין, ככל הנבלה אשר עשה בישראל. זאת אומרת, אנחנו ננקום את הדבר. ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. נכון, זה ביטוי מאוד מאוד חזק, כאיש אחד חברים. לפתע מגלים שהם חברים מאוד מאוד קרובים. הם מחוברים ביחד, כל השבטים. סביב מה? סביב לעשות איזשהו צדק, משפט, נקמה בשבט בנימין. הם לא יצטרכו להתאגד מול כלום לאורך כל הספר. נגד בנימין הם מצליחים. ועוד דבר שמודגש כאן, זה שאין אופוזיציה. כולם בדעה אחת שזה מה שצריך לעשות. זה לא שחלק חושבים לא, צריך לעשות דברים אחרים, לא קשור אלינו, לא מהשבט שלנו, אנחנו לא קשורים לעניין, לא. הם בטוחים שחל עליהם חובה, וכולם השתתפו בתוך החובה. בואו נראה לאיפה זה מתפתח. פסוק י"ב, וישלחו שבטי ישראל אנשים בכל שבטי בנימין לאמור, עכשיו הם שולחים משלחת. אתם רואים שזה נורא מזכיר תהליך שיהושע מדבר עליו של מלחמה, איך נלחמים. יש ציווי בתורה איך נלחמים. דבר ראשון, קוראים לעיר לשלום, צרים עליה, קוראים לעיר לשלום, פניהם למלחמה. אז הם עושים מהם פעולות כאלה. מה הם עושים? וישלחו שבטי ישראל אנשים בכל שבטי בנימין לאמור, מה הרעה הזאת אשר נהייתה בכם? איך עשיתם כזה דבר? עכשיו שלב ב', ועתה תנו את האנשים בני בליה אשר בגבעה ונמיתם ונבערה רעה מישראל. אתם תמסרו לנו את מי שעשה את זה מהשרת שלכם. נניח בלשון שלנו תשתנקרו עליהם, תוציאו אותם החוצה אלינו, שלחו אותם. אנחנו נהרוג אותם. זה לא שצריך כל כך לעשות בית משפט ובית דין, אלא הכל ברור מה צריך לעשות.
ואז נשיג שהוא נבערה רעה מישראל. ככה לא יהיה. יש פה איזשהו, אפשר לומר, זעזוע מאוד כנה ואמיתי של עם ישראל. מאונס ומדברים נוראים. זה לכאורה נקודת אור בתוך הסיפור. כאילו, כל עם ישראל לא מוכן, הוא מזועזע ממה שקורה בשבט בנימין. ואנשים עם כל הספר, כאילו ראינו אותם, נניח במחאות, בקטנותם, שהם לא שותפים, והם עובדי עבודה זרה, חלקם, וכל מיני בעיות כאלה. פה רואים, רגע, יש פה רגע של התרוממות. מוכנים למסור כולם את הנפש למען לבאר העם ישראל, כי ודאי שנעשה נבלה. האישה הזאת, פגעו בה, האיש הזה וכו'. עכשיו איך שבט בנימין מגיב? ולא אהבו בנימין, בני בנימין, לשמוע בקול אחיהם. לא מעוניינים. בני ישראל, הם לא רוצים. עכשיו יש פה טריק כזה. מצד אחד התורה מדגישה שהם לא רוצים לשמוע. היא מדגישה שמדובר פה באחים. נכון? היה אפשר לכתוב ולא אהבו בני בנימין, לשמוע בקול בני ישראל. הסיבה שמופיע פה אחיהם היא כדי לומר לנו את הדבר הבא, שכנראה שבט בנימין מבין שהאחווה של האחים היא ברור לא מופנית כלפיהם. הם רוצים להיות חלק מהאחים, בנימין, אבל הם כבר לא חלק מהאחים. הם כאילו פונים אל האחים, אבל שאר השבטים כבר לא רואים בבני בנימין אחים לאור המאורע שקרה. ואז מה קורה? אז זה סירוב, לא מוצאים אליהם החוצה את החבורה הזאת, לא עושים איתה שום דבר. ואז פסוק י"ד, ויאספו בני ישראל מן הערים הגבעתה. מלא אנשים מגיעים. למה? לצאת למלחמה עם בני בנימין, עם בני ישראל. זאת אומרת, בני בנימין מבינים שכל ישראל שנמצאים על הגבולות של השבט, של הנחלה שלהם, באים למלחמה. למה? כדי שהם ימסרו להם את החבורה כדי להרוג אותם. לעשות בהם דין. בני בנימין קולטים את המסר, וישר גם הם מתארגנים למלחמה. פסוק ט"ו, והתפקדו בני בנימין ביום ההוא מהערים, הם מפוזרים, 26,000 איש שולף חרב. זה דבר מאוד יפה, רוצים להראות לנו שכל שבט בנימין מוכן להיות שותף במלחמה. גם פה יש אחדות נפלאה. כולם מתאספים מהערים, אף אחד לא מרגיש את עצמו שותף בשבט. כאילו מעין מציאות שבה יוצאים למלחמה וכולם שותפים. אפשר לשאול שאלה? כן. אנחנו יודעים למה בני בנימין, כאילו למה בנימין סירבו? נכון, וזה דבר שאנחנו צריכים ללמוד, למה הם סירבו. יש לך השערה למה הם סירבו? אפשר, לפי מה שאמרתי, אפשר קצת להתחיל לגעת בזה, אבל מה אתם חושבות? למה הם שהם סירבו? לא, בגלל שהם חלק מהשבט שלהם, והם כאילו בסוף כן. נסו רע. כן. אני אקדים קצת המאוחר, אבל אני רק אגיד לכם, על פי הדין, באופן פשוט, כל שבט שופט את עצמו. התהליך שהיה אמור להיות כאן זה ששבט בנימין ישפוט את האנשים שלו. הם לא הסכימו ששבט אחר ישפוט. ושאר השבטים היו צריכים לדרוש ששבט בנימין ישפוט את עצמו. אבל שאר השבטים רצו הם לעשות. 2, אף אחד באמת לא רצה לשפוט. אנשים רצו לחסל. כי הם אומרים, תוציאו אותם, אנחנו נחסל אותם. אין דיון. אולי שייך פה משהו אחר, האם זה הדין למי, לכמה. יש כאילו החלטה. זה מה שקרה, זה מה שהוא מספר שקרה, צריך לחסל אותו. עכשיו בואו נראה לאן זה מתפתח. פסוק ט"ו. והתפקדו בני בנימין ביום הערים 26,000 איש שולף חרב. לבד מיושבי הגבעה התפקדו 700 איש בחור, מכל העם הזה 700 איש בחור איתר יד ימינו, כל זה קולע באבן אל הסערה ולא יחטיא. זאת אומרת, מדובר בגולנצ'יקים רציניים ביותר, אנשים פה הם הכי מומחים בלקלוע בשנים. עכשיו מילה על מלחמות בתקופת התנ"ך, ודאי בתקופה שאנחנו מדברים. בתקופה שבה אנחנו מדברים, צורת המלחמה הייתה
איש באחיו. מרחק הלחימה הוא מרחק היד שלך. אתה נלחם מול מישהו, באופן שאו שאתה יכול לזרוק עליו אבנים מרחוק, גג חיצי, אבל רוב המלחמה היא כזאת. מתכנסים שתי צבאות, יש כאילו התחלה, נחים בלילה, יום שלם, אחד דוקר את השני. זה לא מלחמות, לוחצים כטב"ם בלבנון, ואף אחד לא רואה בקושי מה קורה, ואנחנו כאן. זה מלחמה איש באחיו. זאת אומרת שכשהם מתארגנים למלחמה, הם מבינים שהסיטואציה שבה שבט בנימין יפגוש את עם ישראל והפוך, היא כזאת שאחד, סליחה על העניין, ישחט את השני. וברור להם מה הולך להיות. זה המלחמה. זה לא מלחמה אחרת. זה לא איזשהו טנק רחוק, זה ככה. זה אחד על השני. הרב, שבט בנימין חשבו שהם יכולים לעמוד על כל ישראל? תכף תראי שהם לא רק חשבו, הם גם הצליחו. כן? אבל זה מעניין, זאת אומרת, נגיד ניקח ממה שאת אומרת, שבט בנימין מבין שהוא מוסר את הנפש כאילו על עצמו, באיזושהי אידיאליזציה כזאת מאוד מאוד גדולה סביב המלחמה, אז הוא עושה את הכל כדי להצליח. בואו נראה באמת. פסוק י"ז, ואיש ישראל, עכשיו צד שני, התפקדו לבד מבנימין 400,000 איש. כמעט 500,000 אנשים. שולב, חרב, כל זה איש מלחמה. זה מספרים מטורפים. ויקומו ויעלו בית אל, נהדר, עכשיו הולכים לבית אל. עכשיו תראו איזה אנשים צדיקים. למה הם הולכים לבית אל? וישאלו באלוקים, ויאמרו בני ישראל, מי יעלה לנו בתחילה למלחמה עם בני בנימין? יש אורים ותומים, יוצאים למלחמה, שואלים את השם. שזה מראה על צדקותם, הם שואלים, מי יעלה לנו בתחילה למלחמה עם בני בנימין? ובאמת האותיות מאירות בתור החושן של הכהן, והתשובה היא, ויאמר אדוני יהודה בתחילה. נהדר? יהודה הוא ראשון למלכות, מכל האנשים, כל האנשים שילחמו, שתצא קבוצה מיהודה וילחמו. ברגע הזה בעם ישראל נערכים הרמות כוסות לחיים, שהשם יתברך מסכים ותומך במלחמת המצווה של חיסול שבט בנימין. ככה הם רואים את זה. ובאמת, פסוק י"ט, ויקומו בני ישראל בבוקר ויחנו על הגבעה, ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין. איש ישראל הכוונה בשתי אופנים, או שהם כל כך לחודים עד שהם כאיש אחד, או שהיה מנהגם שהיו שולחים בהתחלה אדם אחד, ואז כמו להבדיל גוליית ודוד. ויערכו איתם איש ישראל מלחמה אל הגבעה, זאת אומרת זה מתפתח כבר לקבוצתיות. ויצאו בני בנימין מן הגבעה, הם יוצאים מהתחום שלהם. וישחיתו בישראל ביום ההוא 22,000 איש ארצה. ביום אחד 22,000 איש נהרגים, כאשר מי שמנצח במגע הראשוני הזה זה בנימין שמצליח להפיל באחיו 22,000 איש. ופה מתחיל להתערער משהו בתוך שאר ישראל. כי לכאורה קיבלנו השגחה של הבד"ץ למלחמה. שאלנו באורים ותומים. השם אמר לנו יהודה, איך יכול להיות שאנחנו מפסידים? קורא בפסוק, והתחזק העם מאיש ישראל, ויוסיפו לערוך מלחמה במקום אשר ערכו שם ביום הראשון, עכשיו חלף יום, אנחנו ביום השני, ויעלו בני ישראל ויבכו לפני השם עד הערב. הם מבינים שמשהו לא טוב. איך יכול להיות שמפסידים במלחמה? וישאלו בהשם לאמור, עוד פעם חוזרים לאורים ותומים. והם שואלים, האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי? לגשת? אולי אתה לא רוצה, כי אנחנו מפסידים. והתשובה שוב פעמי, יאמר השם, עלו אליו. אז בסוף היום השני, מאוד מאוד חזקים באמונה שלהם, שמה שהם עושים, יש לו גושפנקה אלוקית, שזה דבר טוב, שזה מה שהם צריכים לעשות. הפלא שגם אז הם מפסידים. פסוק כ"ד, ויקרבו בני ישראל בני בנימין ביום השני. ויצא בנימין לקראתם מן הגבעה ביום השני. עוד פעם, הוא יוצא לקראתם. זאת אומרת, הוא היותר פעיל, בנימין הוא יותר פעיל. וישחיתו בבני ישראל עוד 18,000 איש ארצה, כל אלה שולפי חרב.
מסתבר שבט בנימין מאוד חזק, 40,000 איש מכלל ישראל נהרגים. בגדול, משבט יהודה. הורגים 40,000 איש. עכשיו, זה כבר נורא מוזר. מה זה? אנחנו שואלים, מבקשים השגחה אלוקית, מקבלים אישור אלוקי. איך יכול להיות שאנחנו מפסידים? בכאלה מספרים מטורפים. ופסוק הבא, ויעלו כל בני ישראל וכל העם ויבואו בית אל, ויבכו, וישבו שם לפני השם, ויצומו ביום ההוא. עד הערב. עד הערב. ויעלו עולות ושלמים לפני השם. וישאלו בני ישראל בהשם. ושם ארון ברית האלוהים. בימים ההם. הם שואלים, מה עושים? מי נמצא שם? פנחס בן אלעזר בן אהרון. מחריד. אנחנו עוסקים פה בנכד של אהרון. זה התקופה. עומד לפניו בימים ההם לאמור, האוסיף עוד לצאת למלחמה על בני בנימין אחי אם אחדל. לצאת, לא לצאת. רוצים תשובה מהשם. תשובה. ויאמר השם עלו, כי מחר אתננו בידיך. לא יש הבטחה אלוקית. מחר כלל ישראל ינצחו את שבט בנימין. וישם ישראל אורבים אל הגבעה מסביב, מערבים. הם מבינים תמיד שהשיטה של בן בנימין, כמו שראינו, זה לתקוף ראשונים, אז הם שמים אורבים, מערבים במורדות הגבעה, ומחכים. ויעלו בני ישראל בני בנימין ביום השלישי וערכו אל הגבעה כפעם בפעם. ויצאו בני בנימין לקראת העם, הנתקו מן העיר, אלה שיצאו מן העיר נתקו עכשיו, הם יוצאים מחוץ לבנימין. ויחלו להכות מהעם, הם באים מאחורה, חללים כפעם בפעם, במסילות אשר אחת עולה בית אל ואחת גבעתה, בשדה כ30 איש בישראל. זאת אומרת, מעט אנשים מצליחים לעשות המון מלחמה לטובת ישראל. ואמרו בני בנימין, ניגפים לפנינו, הם רואים שישראל בורחים. זה הכל תרגיל. כבראשונה, ובעשר אמרו ננוסה ונתקנו מן העיר אל המסילות. נדאג שבני בנימין יתנתקו מהגבעה שלהם, כמה שיותר נאמר רחוק, ואז אנחנו שמסתתרים כאן, נצא אליהם. וכל איש ישראל קמו ממקומו וערכו בבעל תמר, ועורב ישראל מגיח ממקומו ממערת גאווה, ויבואו מנגד הגבעה 10,000 איש בחור מכל ישראל, והמלחמה כבדה, והם לא ידעו כי נוגעת עליהם הרע. זאת אומרת, בני בנימין מבסוטים שהם מצליחים עוד פעם להרחיק את שאר ישראל, אבל הם לא יודעים שמאחוריהם עכשיו מגיעים אלה שישנו, חברו כביכול, העורב, מה שנקרא, העורבים, ומתוך המערב הזה הם יוצאים ומכים בהם. פסוק למדי. ויגוף אדוני את בנימין לפני ישראל. פעם ראשונה, שבט בנימין נדחק. וישחיתו בני ישראל בבנימין ביום ההוא 25,000 ו100 איש, כל אלה שולף חרב. זאת אומרת, עכשיו נהרגו 40,000, עכשיו נהרגים בשבט בנימין עוד 25,000 איש. אנחנו בשלושה ימים מאבדים 65,000 איש. זה המספר. כשאני מסביר שהמלחמה היא איש ברעהו. אם מישהו מת, זה כי מישהו דקה אותו. זה רמת האיבה, השנאה וצורת הלחימה. ויראו בני בנימין כי ניגפו, ויתנו איש ישראל מקום לבנימין. כי בדחו אל העורב אשר שמו אל הגבעה, והעורב החישו, ויפשטו אל הגבעה, וימשוך העורב, ויח את כל העם, ויח את כל העיר לפי חרב, והמועד היה לאיש ישראל עם העורב, ערב להעלותם, מסעת העשן מן העיר, מתחילים לשרוף את כל העיר. ובעצם העורב הזה שהיה רדום, המערב שהיה רדום עכשיו הוא הפעיל בתוך המלחמה. ויהפוך איש ישראל במלחמה, ובנימין החל להכות חללים בישראל. שבט בנימין קולט שעשו לו מערב, והוא מסתובב ונלחם עכשיו עם העורב. כי 30 איש, כי אמרו, אך ניגפו לפנינו כמלחמה הראשונה, והמסעת החלה לעלות מן העיר עמוד עשן, ויפן בנימין אחריו, והנה עלה כליל העיר השמיים. שרפו את העיר. מהם הם נמצאים כאן, הם הופכים את הגב שלהם לצורך, הם רואים שהעיר שלהם שרופה, שבעצם מנהלים מלחמה במקום לא נכון.
ואיש ישראל הפך ויבהל איש בנימין כי ראה כי נגע עליו הרעה, ויפנו לפני איש ישראל אל דרך המדבר, והמלחמה הדביקתו, הם בורחים למדבר בני בנימין, הם רוצים לנצל, ואשר מהערים משחיתים אותו בתוכו. רודפים אחריהם ופוגעים בהם. כיתרו את בנימין, הרדיפו מנוחה, יברחו עד נוכח הגבעה מזרח שמש. ויפלו מבנימין 18,000 איש, את כל אלה אנשי חיל. זאת אומרת, עוד 18,000 איש, 25 ועוד 18,000 איש, אנחנו כבר במספרים של 82,000-83,000 איש שנהרגים, כאשר זו מלחמה שאיש הורג את אחיו. כשמדברים היום על המושגים של מלחמת אחים, כדאי להבין על מה מדברים. על המושגים שבהם המקרא מדבר. פסוק מ"ה, ויפנו וינוסו מדבר אל סלע הרימון, ויעוללו במסילות 5,000 איש, והדביקו אחריו עד גדעון, ויקום ממנו 2,000 איש. ויהי כל הנפלים מבנימין 25,000 איש שולף חרב ביום ההוא, את כל אלה אנשי חיל, ויפנו וינוסו המדבר אל סלע הרימון 600 איש, וישבו בסלע הרימון 4 חודשים. הם מתחבאים במקום מסוים, סלע הרימון, מי שנשאר בחיים. כן. כל מי שרצים ומתחבאים זה רק הלוחמים, זה רק הלוחמים או שזה גם נשים וילדים? לא, לכאורה הנשים והילדים הם לא בתוך הסיפור. רק, זאת אומרת, אני מניח שזה מה שקרה בחלק, אבל הנהרגים הם אנשים לוחמים. בגלל זה יהיה מצב בשבט בנימין שהוא עומד להיכחד, כן? בסיפור המפורסם של ט"ו באב שתכף נראה. כי לא נשארו דברים, ואז היה חשש ששבט בנימין ייכחד. נקרא עוד טיפה, פסוק מ"ז, ויפנו וינוסו מדבר סלע הרימון 600 איש, וישבו בסלע הרימון 4 חודשים, ואיש ישראל שבו את בני בנימין, חוזרים אל העיר, ויקום לפי חרב מעיר מתום עד בהמה, עד כל הנמצא, עד כל הערים הנמצאות שילכו באש. הם שורפים את כל ערי בנימין, שולחים כל הרכוש שלהם. אנשים נודדים, שבט בנימין הוא נודד עכשיו מחוץ לבנימין, מתחבא במדבריות. במקביל, בערי ישראל מתבצעים קבורות המוניות, לקבור את כל האנשים שנרצחו, שנהרגו. בעצם יש פה עם יומיים שלושה איבד עשרות אלפי אנשים. לא כתוצאה מכל מה שקורה בספר שופטים, שזה מלחמות של יושבי הארץ, פלישתים וכדומה בהם, אלא כתוצאה מאיש את אחיו. וזה הסיפור שסוגר את ספר שופטים. שלפי ספר סדר היום, הסיפור הזה מבחינה כרונולוגית קורה בתחילת ספר שופטים. אבל המקרא לא סתם מניח אותו בסוף ספר שופטים, כדי להראות לנו מה הייתה המגמה באותם ימים. מצד אחד יש גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ומנגד יש שנאה תהומית שבשנייה אחת, אחרי אירוע נורא נורא קשה, מובילה להידרדרות תהומית של כמעט הכחדת שבט בישראל. נקרא את הפרק האחרון. פרק כ"א זה הפרק האחרון של הספר. ואיש ישראל נשבע במצפה לאמור, איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה. זאת אומרת, מתקיימת שבועה, אולי שבועה המונית, אולי מעין טקס כזה וכו', שבו הם אומרים, אנחנו לא נתחתן עם שבט בנימין. האנשים האלה הם אנשים כל כך נוראים, עם חינוך כל כך נורא, עם לא רק שהם אונסים, אלא הם גם מצדיקים את זה, והם יוצאים על זה למלחמה, והם מסתירים את האנסים. כיוון שכך, אי אפשר לתת שום אמון, צריך לגדוע שבט בישראל. ויבוא העם בית אל, וישבו שם דיירי לפני אלוהים. יספו קולם בני ישראל, לא שבט בנימין, ויבכו בכי גדול. עכשיו הם קולטים שבעצם, בפעם הראשונה הם מבינים, שבמלחמה הזאת אין מנצחים. ניצחנו את עצמנו. אנחנו מכחידים שבט מישראל. ולא רק זה, הכחדנו את עצמנו. נהרגו עשרות אלפים בנו. תראו מה הם אומרים. והם אמרו, למה השם אלוהי ישראל? הייתה זאת בישראל.
ויפקד היום מישראל שבט אחד. עכשיו, מה הם שואלים? תבינו, הם לא שואלים את עצמם, הם שואלים את השם. כי מבחינתם הם הרי שאלו באו ומתומים, הם ביקשו רשות, הם שאלו מי יעלה להילחם ראשון. הם עשו הכל לפי הספר. אם הם עשו הכל לפי הספר, למה נהרגו כל כך הרבה? כביכול הטענה שלהם היא כלפי שמעיה, למה סובבת שיקח את שבט מישראל? הרי עשינו מה שאתה אמרת. שאלנו, ענית, שאלנו. עשינו הכל כמו שצריך. ויהי ממחרת, וישכימו העם, ויבנו שם מזבח, ויעלו עולות ושלמים. ואמרו בני ישראל, מי אשר לא עלה בקהל, עכשיו תראו מה הם מנסים לעשות. מכל שבטי ישראל אל השם. כל השבועה הגדולה הייתה לאשר לא עלה אל השם המצפה למור מות יומת. הם מנסים לבדוק מי לא היה בטקס השבועה של החרמת השבט. אולי יש אנשים שלא היו בתוך השבועה. למה? פסוק ו' וינחמו בני ישראל בנימין אחיו. ויאמרו נגדע היום שבט אחד מישראל. מה נעשה להם לנותרים? לנשים, מה נעשה איתם? ואנחנו נשבענו באדוני לבלתי תת להם מבנותינו לנשים. הרי הייתה שבועה שמכחידים את השבט הזה, לא מתחתנים איתם. שם נשארו כאן נשים בשבט בנימין. הם מבינים שמשהו לא נכון. והם רוצים להתיר את שבט בנימין. רוצים לפתור את הבעיה שנוצרה. הם נשבעו בקול גדול שיותר לא מקרבים לשבט בנימין. אבל אז הם מבינים שמשהו לא נכון בזה. אז זה למה מחפשים מישהו שלא היה בשבועה? נכון. כאילו להתחתן? נכון. הנה בואו נראה. פסוק ח' ואמרו מי אחד משבטי ישראל אשר לא עלה אל אדוני המצפה, והנה לא בא איש אל המחנה מיבש גלעד אל הקהל. מסתבר שכל עם ישראל שותף. אף אחד לא פספס את האירוע הזה של להילחם, להישבע, להחרים את השבט. כולם כל כך להוטים סביב האירוע. והתפקד העם, והנה אין שם איש מיושבי יבש גלעד. טוב, מגלים שיש אנשי יבש גלעד לא מחוברים לאירוע. נותרו בצד. וישלחו שם העדה 12,000 איש מבני אחי, ויצוו אותם לאמור, לכו והכיתם את יושבי יבש גלעד לפי חרב, והנשים והטף. תכף נסביר, וזה הדבר שתעשו כל זכר וכל אישה יודעת משכב זכר תחרימו. וימצאו מיושבי יבש גלעד 400 נערה בתולה אשר לידה אשת משכב זכר, והביאו אותה אל המחנה שילה אשר בארץ כנען. וישלחו כל העדה וידברו את בני בנימין אשר בסר רימון ויקראו להם שלום, וישוב בנימין בעת ההיא ויתנו להם אנשים אשר חיו מנשי יבש גלעד ולא מצאו להם כן. והעם ניחם לבנימין כי עשה אדוני פרץ בשבטי ישראל, ויאמרו זקני העדה מה נעשה לנותרים לנשים כי נשמדה מבנימין אישה, ויאמרו ירושת פלטה לבנימין ולא ימחה שבט מישראל. ואנחנו לא נוכל לתת להם נשים מבנותינו כי נשבעו בני ישראל לאמור ארור נותן אישה לבנימין. ויאמרו הנה חג אדוני בשילה מימים ימימה אשר מצפונה לבית אל מזרחה השמש למסילה עולה מבית אל שכמה ונגב ללבונה. ויצוו את בני בנימין לאמור לכו וערבתם בכרמים וראיתם הנה יצאו בנות שילה לחול במחולות ויצאתם מן הכרמים וכתבתם לכם איש אשתו מבנות שילה והלכתם ארץ בנימין. והיה כי יבואו אבותם או אחיהם לריב אלינו ואמרנו עליהם חנונו אותם כי לא לקחנו איש אשתו במלחמה כי לא אתם נתתם להם כעת תשענו. ויעשו כן בני בנימין ויעשו נשים למספרה מן המחוללות אשר כזב וילכו וישבו אל נחלתם ויבנו את הערים וישבו בהם. ויתהלכו משם בני ישראל בעת ההיא איש לשבטו ולמשפחתו ויצאו משם איש לנחלתו. סוף הספר, פסוק אחרון. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. אז מה קורה כאן? קודם כל הם סוגרים חשבון עם אנשי יבש גלעד. זאת אומרת שהם סוגרים חשבון עם אנשי יבש גלעד שלא הצטרפו למלחמה. כאילו למה קבענו כלל כולם ביחד ואתם בחרתם לא להשתתף. 2. הם מבינים ששבט בנימין לא הולך להיכחד, אבל הם נשבעו.
אז הם עושים את הדבר הבא, הם אומרים, את השבועה אסור להפר באופן אקטיבי, אסור להתחתן איתה. אבל אם נסדר מעין ריקוד שידוכים, טקס שידוכים, והבנות שלנו יצאו לאזור שילה, זה קרוב לבנימין, ואז הבנים של שבט בנימין הרי ירצו להקים את משפחותיהם, וככה הם יתערבבו אלו באלו, ושבט בנימין יקודש, ויקום שבט ישראל. המושג חג האהבה המפורסם, שהזוי היום במה שהפכו אותו, זה היום שבו נפגשו וחוללו בכרמים כדי שלא ייכחד שבט בישראל. במקור החג הוא לא חג רומנטי, החג הוא חג של אהבת ישראל, שלא ייכחד שבט בישראל. האמצעי היה כדי שהם יתערבבו אלו בנו, אבל זה כבר סוגיה אחרת. אחרי שקרה כל זה, שבט בנימין חזר, הוא אומנם נשאר קטן ולא גדול, אבל לפחות הוא לא נכחד. כי כל האנשים בשבט בנימין נכחדו. מעט מאוד נשארו מעט נשים, נשארו מעט גברים. ברגע שהרבו משבטים אחרים, השבט בנימין חזר להיות משהו שלא ייכחד. אבל הטרגדיה הגדולה היא שמכל הסיפור הזה לא נוצר שום תהליך של תיקון. כי בסוף התנ"ך חוזר למציאות הנוראה של אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. זה מה שקרה. כל הפתרונות הם פתרונות שכל אחד עושה מה שהוא רוצה. עכשיו, היה פה גילוי אחדות מדהים, אבל הוא היה כדי לרצוח. הוא היה כדי לפגוע בשבט. כל מה שעם ישראל חווה בספר שופטים מבחוץ פנימה, לא ייחד אותם. לחסל את שבט בנימין זה נורא ייחד אותם. שיש פה מעין זעקה, אתם רואות שהכתוב מדגיש כמה הם היו מאוחדים, אבל מאוחדים למה? ובזכות מה? שיש פה שאלה נוראה. השאלה היא, למה זה הצליח? הם שאלו את השם, הוא ענה להם. אז למה שבט בנימין הצליח להרוג בהם? מה אתם אומרות? שאלו את השם, עשו הכל לפי הספר. איפה הייתה התקלה? חייבת להיות תקלה. מה התקלה? למה זה השאלה. אז איפה הייתה התקלה שלה? יש פה תקלה, מה התקלה? טוב, עכשיו אני פותח סוגריים. בשביל לברר, צריך קודם כל להיכנס לפשט. זה לא מסובך. אתם צריכות לעשות פעולה אחת, תנסו לעשות אותה. תמצאו בתוך הכתוב את הפעם הראשונה שהם שואלים את השם, את הפעם השנייה שהם שואלים את השם, ואת הפעם השלישית שהם שואלים את השם. ותגידו לי אתם מה לא הגיוני. בסדר? תחזרו, זה נמצא בפרק כ', לא כ"א, לא האחרון. תחזרו שנייה לפסוקים. בפעם הראשונה שהם שואלים זה פרק כ', נכון? בפרק כ'. פסוק י"ז-י"ח. בפעם השנייה זה בפרק כ', פסוק כ"ג. ובפעם השלישית זה... זה פסוק י"ח. י"ז. כן. י"ח. כן, י"ז-י"ח, כן. ובפעם השנייה זה בפסוק כ"ג. ובפעם השלישית בפסוק כ"ח. האם יש משהו מוזר, רגיוני, משהו שונה? בפעם הראשונה הם לא שואלים אם להילחם, הם שואלים מי יוביל אותם. כאילו, הם באים מנקודת הדרכה שהם צריכים ללכת להילחם. מעולה. בפעם השנייה? שואלים מי להמשיך. כן, מה הם אומרים? אנחנו נדע, להוסיף. האם להמשיך, נכון? בפעם השלישית? בפעם השלישית? פסוק. שוב להוסיף עוד.
פסוק כ"ג, נכון, אמרנו, ועלו בני ישראל ויבכו לפני שם הדבר וישאלו בהשם לאמור, אוסיף להגיש להם מלחמה בבן בנימין אחי, ואומר השם, עלו אליו. בפסוק י"ח, מי יעלה לנו בתחילה למלחמה? אחר כך בפסוק כ' הוסיף עוד לצאת למלחמה. הוסיף עוד לצאת למלחמה בני בנימין אחי עם מחדל. מה זה עם מחדל? זאת אומרת, בפעם הראשונה הם שאלו, השם, מי יעלה בתחילה? הם לא שאלו אם לצאת למלחמה. אמר להם השם, אתם לא שואלים אותי? אני אענה לכם. יהודה. בפעם השנייה הם שואלים אותו להוסיף? אז ההורים יותר אומרים, תוסיפו, תמשיכו. כאילו, השם בא ללמד אותם, כאילו... נדע, אני עוד שנגיד. בפעם השלישית אומרים לו לחדול. אתה בכלל מעוניין בעניין? ואז הוא אומר להם, לצאת למלחמה. אז המפרשים אומרים שאתם הולכים עם השם בקרי, במקריות, אף אני אלך עמכם בקרי. זאת אומרת, אתם יודעות שהאורים והתומים זה לא קוסם שיודע הכל. אנחנו נראה גם בתחילת ספר שמואל את אותו עניין. זה לא שהיה מוקוס פוקוס. האותיות היו האותיות, הן היו מנצנצות. היה לאדם שני תפקידים. אחד, לשאול נכון, אתה יכול לשאול, שאם אתה שואל נכון. שתיים, לקרוא נכון את התשובה. לקרוא נכון את התשובה הם קראו. לשאול הם לא שאלו. הם רצו לחסל את שבט בנימין. בשנאה תהומית, ללא משפט. ללא שעל פי הדין שבט בנימין צריך לשפוט את עצמו. הם רצו למשוך את הרבנים פנימה. שיהיה לזה השגחה. אז הם באים ושואלים את האורים ותומים. מי יצא ראשונה? אז השם לא אומר להם, לא לצאת למלחמה. הוא עונה להם על השאלה. כי השאלה מבטאת את המצב שבו הם נמצאים. שהם רוצים לחסל שבט ישראל. רק אחרי שהם מקריבים עולות ועושים תשובה, ומבינים שמשהו לא פה בסדר. והם שואלים, האם להפסיק? אז השם יתברך נותן להם לנצח במלחמה. אז עכשיו המפרשים אומרים שיש פה שתי תקלות, שכולם נענשו בגללה. עם ישראל נענש בגלל השנאה אוחזת בו. יש שם קבוצה של אנשים בני בליעל, והם כבר רוצים לחסל את כל השבט. והם לא מאפשרים לשבט בנימין לשפוט את עצמו. ושבט בנימין אשם, שהוא לא שופט את עצמו ורק מגונן, ויוצא למלחמות, ולא אומר, סליחה טעינו, נטפל. ומתוך הטעויות של שני הצדדים, נכחדים עשרות אלפי. שהגרעין שמגולם בתוך זה שנאה יוקדת. אם תרצו בשפה עכשווית, שנאה יוקדת למי שהוא לא עני. כי לא כל שבט בנימין אנס. אני מזכיר לכם שהייתה חבורה מחוץ לבית. חבורה. נוראה. חבורה. לא כל שבט בנימין אנס. וזה לא מתפקידם של כלל ישראל להגיע לשבט בנימין ולחסל את כל השבט כי הוא החליט שהם מתנהגים לא יפה. אתם יודעים, כשיש נוער, אני מלמד וכו' ונמצא בכל מיני ענייני חינוך. כשיש בציבור החילוני תקלות, אז הציבור הדתי אומר, זה מה שיוצא מהציבור החילוני. כשיש בציבור הדתי כל מיני תופעות, אז הציבור החילוני אומר, זה מה שיוצא מהציבור הדתי. מאוד קשה להגיד, זה מה שיוצא מבית ספר ספציפי, בסיטואציה ספציפית, לבן אדם ספציפי. קל לך נורא מישהו מאחורי הגדר, להעמיס עליו את כל הרוע שיש בו. שבט בנימין לא שבט רע. אבל יש שם אנשים לא טובים. ושבט בנימין לא תיקן את עצמו בזה, ויש לו אחריות. אבל לא היה צריך לחסל שבט שלם. כל האחדות הנפלאה הזאת
לא הייתה אף פעם. מה קרה? מאיפה היא צצה? כי כשאתה מסמן מטרה מושא לשנאה, מאוד קל לאגד את כולם סביבו. מאוד קל לקחת משהו ולאגד את כולם סביב שנאה אל משהו. אני אגיד בסוגריים, למרות שזה נורא והיום, אבל השם ישמור ויציל לפעמים, אני חושב, מה היה קורה אם לא היה פלסטיני? אם לא היינו במלחמה מול החבר'ה פה מסביב. מה היה קורה? עכשיו יש קבוצה, צריך להילחם נגדה, כל הלבנון וכל מה שקורה. תראו לכם שלא היה. לא בטוח שהיינו רחוקים מההתנהלות שלהם במובן של הפירוד הגדול שהם חיים. אז היום טיפה עלינו בקומה של הבנת הסיפור, וכאילו הבנו את כל הסיפור, וקצת אמרנו מה החטאים. זאת אומרת, הסיבה היא שהם יצאו למלחמה שהם לא היו צריכים לצאת, בני בנימין מגוננים על האנשים הלא טובים שלהם, אבל בעזרת השם שבוע הבא אנחנו נראה שזה עדיין לא עונה על השאלה שפתחנו בפעם הקודמת. אנחנו שאלנו מי השם. עכשיו האשמה היא מוטלת גם על כלל השבטים. כלומר, אנחנו מרחיבים את זה. זה היה בהתחלה אנשים בגבעה, האיש הזה, בשבט לוי. עכשיו הסיפור נהפך להיות לאומי. הפעם הבאה אנחנו נראה שעל פי מקור בתנת ואליהו, שחז"ל לא חולקים על מה שאמרנו עד עכשיו מי השם. אבל הם חשבו שיש עוד אחראי, או עוד אחראים, לא פחות משמעותיים, שכביכול במרכאות אינם כתובים בתוך הסיפור. בעזרת השם בפעם הבאה. תודה רבה.